כדורסל, מוזיקה, שתייה וחברים, תמיד מתכון מנצח שהולך ביחד, ואת המתכון הזה משחזרים בראשון לציון, שנה חמישית ברציפות. ברוכים הבאים לטורניר הסטריטבול, כדורסל רחוב לזכרו של אור נתן מוטאי. שני בתים הטורניר הזה מחולק, בית אחד עם הלופט קאזו דה ברזיל, ארומה סו וסינדיבד, בתי העסק של הרובע בראשון לציון. בית 2 כולל את הקבוצות של העיר, בראשן כמובן אלופת השנה שעברה, מכבי ראשון לציון. תשמע, זה מדהים, ומשנה לשנה אתה חושב שאי אפשר להתעלות על זה, ומתעלים על זה, ובאים עוד שחקנים, וזה מדהים, באמת. כל הכבוד לכולם, על ההשקעה ועל המאמצים, לעיריית ראשון לציון, לכולם, באמת. בלי מסורת, אז איך אפשר בלי הפרשן הקבוע השנתי שלנו, מאמן נבחרת ישראל בסטריטבול. דני גוט, אהלן, מה נשמע? שלום רוני ושלום לכל הצופים. כיף לראות, נכון? כל שנה מקדשים את המעמד. בהחלט, כדורסל 3x3 זה מקצוע, זה ספורט שהולך ותופס תאוצה גם בארץ וגם בעולם, וכיף לראות המסורת נמשכת. כן, והמסורת הזו אכן מתקיימת בראשון לציון, שנה חמישית ברציפות, לזכרו של אור נתן מוטאי שנהרג בתאונת דרכים. אז קודם כל, סעו בזהירות. אנחנו מצטרפים למשחק בין הלופט לסוהר, שתי קבוצות שמתיימרות לנסות ולזכות בטורניר הזה. אנחנו רואים בסוף את ג'רמן הול הבלתי נגמר שלא מבטא על הטורניר. קודם כל כיף לראות אותו כאן ותיק, לא מפספס שום הזדמנות לשחק כדורסל, הוא נהנה מזה, והרבה מאוד שחקנים חדשים. כן, האמת שהסוהר זו הנבחרת שהיא תמיד פייבוריטית, כי זה המקום הידוע שמשמש כבית לכדורסלנים הזרים בעיקר בארץ. והסוהר אכן מנצלים את הלופט שהציגה נבחרת צעירה ומוכשרת. Every year you are here. Yeah, it's fun right before the season, to sweat a little bit extra, after the summer off, working half pace in the summer. It's always good, to step the level up before the season starts. קצת על עצמכם, חבר'ה, צעירים סך הכל. צעירים, כן, 19, 20, נהנים, אחלה. משהו על האווירה פה בטורניר? אווירה מצוינת האמת, אחלה של ארגון. 3, 4, וכל הכבוד! ככה בקיצור על המבנה של הטורניר, כאמור חולק לשני בתים. בית אחד כולל את המסעדות ובתי הקפה המובילים, מהמובילים של האזור, שככה מתחרים בינם לבין עצמם על התהילה להיות הקבוצה הטובה, וכל אחד מביא את החברים שלו ושחקני כדורסל טובים שמגיעים וגם אוכלים ארוחת דשנה אחרי הטורניר, ככה כולם נהנים. בבית השני בעצם קבוצות כדורסל, כולל קבוצות חובבניות, שישיסטל והקפטנים שמייצגות את ראשון לציון. השחקנים פה שחקנים חובבנים, כולם. אנחנו נשב גם הקבוצה הכי מבוגרת בטורניר. בעצם זה שעמדנו פה והתמודדנו שווה מול קבוצות ליגה. שפו לחבר'ה שלי. אנחנו מצטרפים למשחק בין ארומה לסינדיבד. גם כאן אנחנו רואים הרבה מאוד שחקנים משחקים בליגה השלישית, בליגה הרביעית, חלקם גם בליגה השנייה, פה ושם גם מבליח שחקן או שניים מהליגה הראשונה. אנחנו רואים פה הרבה פרצופים שמלווים את הכדורסל הישראלי הרבה שנים, וזה כיף. קודם כל זה הזדמנות לכל השחקנים להשתתף, אין כאן משהו שצריך להיות רשום בליגה, הזדמנות שווה לכולם, וראינו מקודם גם שחקנים צעירים ושחקנים מבוגרים. חבר'ה, ארומה יכולה להגיע עד הסוף? אנחנו מאמינים שנגיע לפחות עד החצי, ומשם השמיים הגבול. החברים! אור נתן! אחת הקבוצות שיהיה מעניין לעקוב אחריהם, קבוצת משפחת מוטאי, הלוא היא החברים של אור נתן, החברים של אור נתן, זיכרונו לברכה, שינסו ללכת בטורניר עד הסוף. לא מתפתח, אנחנו נשמר את המסורת הזאת, מיזם מדהים, חבר'ה נהדרים, כדורסל טוב, ערב, חופש, ובטח שאנחנו נמשיך את המסורת הזאת. ראשון עיר של כדורסל או של כדורגל? קודם כל כדוריד, כדורגל, אתלטיקה. או במילים אחרות של ספורט. עיר הספורט של המדינה. כן, הרבה מאוד מחמאות לרשות המקומית בראשון לציון, שכל שנה מקפידה לבצע את הטורניר הזה ברמה הכי גבוהה שיש. אתה השריד היחידי מהאלופת השנה שעברה. כן, זה מה שהיה, באתי לעזור היום, אני מקווה שגם השנה ניקח. יש לכם קבוצה קצת פחות איכותית משנה שעברה, אבל לא פחות מוכשרת. אנחנו עדיין שחקנים של ראשון, וזו האגודה הכי טובה, תהיה בסדר, אני בטוח. כן, אנחנו רואים פה באמת דגשים על הפיינטיונינג של הטורניר. אתה שם לב, טריבונה ענקית ושואו מסביב ומוזיקה ובאמת הכל
נבנה כאן כדי שיהיה הפנינג ושואו, ויש גם קבוצות טובות ויש גם כדורסל איכותי עכשיו. כן, קודם כל הוא דיבר גם על כישרון. בסוג המשחק הזה לא רק כישרון מנצח משחקים, אלא גם הניסיון. רואים עכשיו כמה ההיכרות בין השחקנים חשובה? מאוד, כי בסך הכל ההתקפות צריכות להיות מאוד מהירות, אתה צריך תיאום טוב בין השחקנים, אגרסיביות היא חלק מאוד משמעותי במשחק הזה, השופטים נותנים לשחק, לא עוצרים את המשחק, וכיף גדול. המפעל הזה נותן שמחה ועצב להנצחה של הבן, כאשר הוא נמצא איתנו פה ב5 שנים האלה, נשמתו נמצאת איתנו. השנה הצלחנו לגבש נבחרת טובה, נבחרת איכותית, כולם חובבנים, אין לנו שחקני ליגה, שחקנים מקצועיים, ואני מאמין שניתן פייט גם לגמר. אז אם מדברים על גמר, שנה שעברה זכתה בטורניר כאמור מכבי ראשון לציון, שהופיעה בפעם הראשונה, עם קבוצה שבעצם הורכבה מהצעירים של מכבי ראשון, אבל אנחנו יודעים שהצעירים של מכבי ראשון הם מהצעירים הטובים בישראל, וכמו שאמרנו, ראשון לציון היא עיר שיש לה הרבה מה להציע סביב הכדורסל. ראשון לציון היא עיר של ספורט, כמובן יש לה מחלקת נוער בכדורסל מאוד מפוארת כל השנים, וכשהמשחקים מתקיימים בראשון, אני בטוח שהשחקנים נתנו ויתנו תמיד את המקסימום. אנחנו עדיין נמצאים בשלב המוקדם, וזה משחק שאולי היה המשחק הכי צמוד של השלב הזה, משחק שהלך לשתי הערכות. כל משחק אגב נמשך 12 דקות. אנחנו רואים את יבגני חולודוב, אחד השחקנים המוכשרים שתמכו בישראל בשנים האחרונות. הוא שאל השנה ממכבי ראשון להפועל כפר סבא. החבר'ה החובבנים של אורן נתן נתנו פייט, אבל בסופו של דבר הם מפסידים לניסיון, אם אפשר לומר, של צעירי מכבי ראשון לציון. מי שבלטה בטורניר הזה לכל אורכו היא הנבחרת של קאזו דה ברזיל, עם 4 שחקנים מאוד מוכשרים בראשות אור אידה שמשחק השנה במגדל העמק, יחד איתו גם עידן פז, אופיר מיארה שפעם זכה באליפות בתי הספר התיכונים במכבי ראשון לציון, ורון שבירו הצעיר. אני בטוח שהרוחות הבשריות עשו להם לשחק חזק. אני יכול להבטיח לך שהם אכלו לפני ואחרי ולא לפני. אין טובה גם לארומה, אבל במקרה הזה קאזו דה ברזיל הם המנצחים. בואו נדבר קצת על הסטריטבול בארץ. באיזה שלב אנחנו נמצאים כרגע, מה המטרות, איפה אנחנו מול העולם? קודם כל יש לנו נבחרות מאוד טובות, נבחרת הבוגרים השתתפה במוקדמות האליפות אירופה, סיימנו מקום שלישי, עלינו לאליפות אירופה, שם עשינו תוצאות מאוד יפות, וגם עלינו לטורניר הבא ביולי באזרבייג'אן. עם נבחרת הבנות אותו דבר, במוקדמות האליפות אירופה עלינו לאליפות אירופה, ומשם גם עלינו לטורניר הבא בקיץ הבא. באוגוסט יש את הטורניר הנוער שהתקיים בתוניס. בתוניס. מה אתה אומר? ונהיה שם? כן, אנחנו נשתתף בטורניר. בה' ובאלף, הבטחה. ואנחנו כבר מתחילים לבנות את הנבחרת שתייצג אותנו בקיץ. בקיצור, ים של פעילות והענף הולך ומתפתח. כן, זה ענף שרוצים להפוך אותה לענף אולימפית. אני לא בטוח שזה ייכנס לאולימפיאדה עכשיו בברזיל, אבל אני בטוח ב100% שכבר באולימפיאדות הבאות יהיה ספורט אולימפי לכל דבר. וגם הטורניר שלנו הולך ומתפתח. ראינו קודם לכן את מכבי ראשון לציון מנצחת ברבע הגמר את ארומה ראשון לציון ועולה לחצי הגמר, ומצטרפת לשם גם קבוצת החברים של אור נתן אחרי ניצחון על אליצור ראשון לציון שנתנה טורניר יפה מאוד. הקבוצה החביבה מליגה ב' מסיימת את דרכה ברבע הגמר. אז 2 קבוצות כבר בחצי, בואו נראה מי מצטרף אליהם. לופט בכתום, יש לנו 2 כתומות בטורניר, גם לופט וגם מכבי ראשון, ומולה בירוק לא מכבי חיפה אלא סינדיבד. זאת קבוצה מאוד מוכשרת שנבנתה מיוצאי הדרום, שחקנים שמשחקים באשקלון ובאשדוד, פעם ראשונה שהם בטורניר, ווואלה, יחידה למופת. לא רק זה, אלה שחקנים שאני אימנתי באקדמיה, את רגב זנזורי ואת נמרוד לוי, וכמובן את... יש שם את אור קל ורומן סורקין, עומרי לרר, הדר בן עליזה, נמרוד לוי הגבוה, שחקני נבחרת הנוער. הם עושים את העבודה, מנצחים את הסינדיבד ממש ככה עם הבאזר ועולים לחצי הגמר בדרמה גדולה. 17, 16
עליו תמיד חוגגים. גם היום אנחנו נחגוג, גם אתמול חגגנו, אני מאמין שנגיע למקומות שצריכים להגיע. אז יש לנו עוד משחק אחד ברבע הגמר, קאזו דה ברזיל מול סו, עם אסף דותן הבלתי נגמר. אתמול בהדרכה סו הפסידו לקאזו דה ברזיל בשלב המוקדם, והנה רימץ' ברבע. זה כל היופי בכדורסל ובכלל בספורט, שיש רימץ' תמיד. נראה מה יהיה, משחק מעניין, שמעתי שהם קלו ולא החטיאו, אני מקווה שהם בזבזו את כל המחסנית ואנחנו, יש לנו משהו בקנה. כיף לראות, דני, את אסף דותן, שחקן, בחור שפשוט אוהב כדורסל ובכל מקום שיש כדור גם הוא נמצא. נכון, ואנחנו רואים את החיוך שלו, ותמיד הוא בא ומשחק חזק, הוא מאוד קומפטיטור, מאוד תחרותי, לא מוותר אף פעם. טוב, אנחנו באחד משיאי הטורניר רבע הגמר המסקרן בין קאזו דה ברזיל לסו, שתמיד, כמו שאמרנו, נחשבת לפייבוריטית. קאזו דה ברזיל ניצחה בשלב המוקדם, ראינו אותו קודם, ויהיה מעניין לראות איך המשחק הזה יתפתח ומי תהיה הקבוצה הרביעית בחצי הגמר. שלשה של אופיר מיארה, אלוף השלשות של 2013. המשחק הזה, כמו שאנחנו רואים, בקצב מצוין, מאוד מאוד צמוד. כן, כל המשחקים ברגע שמתחילים להגיע לשלבים המאוחרים, לא מוותרים, משחקים חזק, מאוד קשה לקלוע. החבר'ה באים לנצח, תשמע, הם לא באים בשביל הכסף, הם באים בשביל הכבוד, בשביל הלב, בשביל ללכת הביתה עם חיוך. וקאזו דה ברזיל, על חודה של נקודה, עולה לחצי הגמר. שיחקתם אותה? כן, שיחקנו אותה חבל על הזמן. עשינו מאמץ קבוצתי, מהשנייה הראשונה לחצנו עליהם, לא נתנו להם פשוט. עצבני. עצבני, הפסדנו, אני יודע, לא כיף. אחרי יומיים שמשחקים להפסיד משחק ראשון ולעוף, אבל מגיע להם, שיחקו טוב, חבר'ה טובים. כן, אופיר פרחי, שחקן שכבר טעם את הליגה הבחירה שלנו, טעם גם את הפסדו של רבע הגמר. סו תנסה שוב בשנה הבאה. כמו שאמרנו, סטריטבול זה הפנינג, כל הילדים בעסק הזה, תחרויות, פרסים, וככה מושכים בראשון לציון. הנה ראש העיר, דוב צור, לידו אנחנו רואים גם את ראש עיריית רמלה, יואל אבי, גם הוא בא לראות אולי איך עושים את זה נכון, כי בראשון לציון ללא ספק עושים את זה נכון. תחרות השלושות, אסף דותן עולה לגמר, 10 השתתפו בתחרות הזו, 2 הפילו לגמר. אסף דותן, ועוד מעט נראה את היריב שלו, ששיחק במכבי תל אביב, הלו. כן, דותן שיחק עם הרבה קבוצות בליגות הבחירות, תחרותי כמו שאמרנו מקודם. תשמע, בכלל, 3-3 זה ספורט של כבוד. אין פה פרנסה, למרות שהיום יש טורנירים בחוץ לארץ עם קבוצות שמשתתפות ומרוויחות פרסים, אבל כעיקרון זה כדורסל של כבוד. זה התחיל בכלל בכדורסל רחוב, סטריטבול בארצות הברית, ומשם בא הרעיון של להפוך את זה לספורט מקצועני. הנה היריב שלו בגמר, חן גונשור, פעם רכז נבחרת הנוער, גדל במכבי ראשון לציון, השנה הוא משחק במכבי רחובות. נשתווה עכשיו לאסף דותן, והנה הווינר שאט 12. עכשיו הווינר שאט שמביא לו את הזכייה שוב על חודה של נקודה. חן גונשור, אלוף השלשות לטורניר הסטריטבול. הכל פה זה לזכר אור נתן, והטורניר הזה באמת עושה, כבר שנה 5 ברציפות, עושה המון כבוד למשפחה, ואני מקווה שהמסורת הזאת תשמר כמה שיותר. טוב, האקשן נמשך, אחרי השלשות מגיעות ההטבעות. השנה לא התברכנו בשחקנים יותר מדי גבוהים, והשואו היה כולו של אלוף השנה שעברה, שבא לשחזר את הזכייה שלו, והאמת עשה את זה בסטייל. ליאור קוננקוב במכבי ראשון לציון, השנה בקריית גת. הנה הוא עוד מעט יגיע, ותוכלו לראות מה הוא שווה לשופטים. זהו קוננקוב שזכה די בקלות בתחרות, אתה מבין גם למה, נכון? כן, שחקן מאוד כישרוני ואתלט, היה חבר בסגל המורחב של נבחרת הנוער. ראשון זה עיר שחיה ונושמת ספורט, ובכללה כדורסל. מנצח או שזה לא חשוב? האמת, לא חשוב. איך אומרים? יש גם נבחרת של חברי המועצה. בטוח הם לא ינצחו. אבל להם זה חשוב. להם זה חשוב, גם לנו זה חשוב, שיבינו מהרגליים איך זה עובד. רז, אני רואה שאתה מוכן כבר למשחק שלכם נגד הבנות. פדיחות להפסיד, לא?
אנחנו לא מפסידים כל כך מהר, לאט לאט, חברי המועצה, חבר'ה שיודעים להילחם. אולי ניתן להם קצת, אבל אתה יודע, הכל יהיה ברוח הספורט, ואני בטוח שנהנה מזה. אנחנו רואים את הקהל המדהים שמגיע, רואים את השחקנים, רואים את הקבוצות, תענוג, גאווה לעיר. אכן גאווה לעיר, וגם קבוצת הבנות של הפועל ראשון לציון היא גאווה לעיר. משחקת בליגה הבכירה כבר כמה שנים, ויש לה משימה קטנה לנצח את נבחרת חברי מועצת העיר. מה אתה אומר, יצליחו? אני מניח שבסופו דבר הכושר והיכולת שלהם יגבר על הרצון. לדעתי גם בתחילתו של דבר, לא רק בסופו. במלחמה של החבר'ה מהמועצה, אבל שמע, חגיגה גדולה. כל המשחקונים האלה, כיף גדול. תענוג אמיתי. ספורט זה חלק מהמיתוג העירוני וחלק גם מהבילוי העירוני, וזה כיף להיות בו בשילוב הזה של בילוי, בירות, מוזיקה טובה וספורט מדהים, גם של חובבים וגם של מקצוענים. תראה פה אנשים אוכלים, שותים ומחתים, החברים שלך מהמועצה לא מוצאים את הסל. אם אתה אוכל ושותה אתה חייב להחטיא, אבל זה חלק מהבילוי פה, במקרה זה באמת העיקר ההשתתפות והאווירה הנהדרת שיש פה. אם זה הכדורגל הוא בטוח היה משחק, אבל כדורסל הוא נתן לאחרים. הנה הטקס של השלשות, המנצח חן גונשור. עיקר הגביעים כמובן עוד לפנינו, כי אנחנו עדיין לפני חצי הגמר, אבל בינתיים נותנים את הכבוד למנצחים, גם בשלשות, גם בהטבעות. גיא פרבר לוקח עבור קוננקוב את הגביע. ישראל הוא לא שווה כסף, הוא שווה אהבה ושווה משפחה, זה ביני לכם המון אהבה. ישראל, זה כמו אבא שלי, אני רוצה להגיד לו תודה רבה, תודה למשפחה. אתם מזמינים אותי כל שנה, וכל שנה אני משתדל להגיע ועושה הכל בשביל להגיע. כמובן לזכרו של אור נתן מוטאי, אני בטוח שהוא רואה אתכם למעלה. הוא כל כך גאה בכם, כל כך גאה בהפקה הגדולה הזאת, כל כך גאה במה שאתם עושים, שאין לי מה להגיד. אני אוהב אתכם, תודה רבה לכם. אוקיי, בואו נשים קצת את הרגשות בצד ונחזור לכדורסל. אנחנו מגיעים למאני טיים של הטורניר, קאזו דה ברזיל מול מכבי ראשון לציון. אנחנו רואים את איגור נסטרנקו, הסנטר שהולך ומתפתח במדעי הקבוצה הכתומה. אל תיתנו לה שמות בגופיות, אגב, להטות אתכם. מכבי ראשון לקחו את הגופיות של שנה שעברה עם השמות של הזרים, אבל אלו השחקנים הצעירים של מכבי ראשון. גם רום קורנליוס שם. אבל מצד שני יש להם פה פייט מחברים ששיחקו פעם במכבי ראשון, כמו אופיר מיארה למשל. קאזו דה ברזיל הגיעה נבחרת מגובשת ומובילה את המשחק הזה. תשמע, יש יתרון מאוד גדול לקבוצה שיש לה שחקן פנים שיכול לעשות נקודות בתוך הצבע, והדבר השני זה כמובן הקליעות מבחוץ שמרווחת את המשחק ונותן אפשרות לחדור או להכניס את הכדור פנימה לגבוהים. אנחנו רואים ששחקני הקאזו דה ברזיל של עידן שושן עושים את זה יוצא מן הכלל. תראה, אחוזים נהדרים מבחוץ, הגיעו מגובשים החבר'ה האלו, כל שנה הם מנסים, לא מצליחים. אנחנו רואים שהמשחק שקול, אבל לקראת סיום קאזו דה ברזיל נותנת דחיפה, מתחילה לברוח, הקבוצה בלבן. יופי של הנעת כדור עד הזריקה פנויה. רום קורנליוס, דור שני לכדורסלנים, הבן של גרג האימתני. אבל מכבי ראשון לציון, אלופת הטורניר בשנה שעברה, מאבדת את התואר. קאזו דה ברזיל ממשיכה טורניר נהדר ועולה לגמר. נפתעה. הבשר עוד פעם מוכיח את עצמו. משחק תמוד, התחלנו עם פרש די גדול, היינו צריכים לשמור עליו יותר. קורה כבוד הקבוצה השנייה. אין דברים כאלה, משחק מטורף, חבורה של גברים. אין מה להגיד. אז קבוצה אחת בגמר, ומי תצטרף אליה שם? לופטו, החברים של אור נתן. החברים של אור נתן כמובן זה יהיה מאוד מאוד מרגש ונחמד לראות אותם בגמר. פעם ראשונה ב5 שנים, אבל נדמה לי שהלופט הם הפייבוריטים. עם הקבוצה הצעירה והמוכשרת שנבנתה שם. כן, כמו שאמרתם מקודם, יצא לי לאמן פה חלק מהשחקנים באקדמיה, חלק בנבחרת הנוער, שחקנים כישרוניים,
קליעה מבחוץ של אור קל ושל נמרוד לוי. שחקן גבוה עם יכולות אתלטיות כן, אנחנו רואים אותו עכשיו בתמונה. שחקן מאוד מעניין, היה אחד השחקנים היותר טובים בטורניר. באמת בלט בגובה שלו, ביכולות האתלטיות, שחקן עירוני רמת גן השנה. 2.05 עם קליעה מבחוץ, יכולת לשחק גם מתחת לטבעת. רגב זנזורי, שחקן נבחרת הנוער, רכז, פייטר גדול. כן, הנה הוא בתמונה, הבחור שבנה למעשה את הקבוצה הזו וגם בנה את העלייה לגמר יחד עם החברים שלו. ניצחון 26-22, החברים שלו נתן עם טורניר נהדר שמספיק להם כדי לעלות למשחק על המקום השלישי מול קבוצה כתומה אחרת, מכבי ראשון לציון, שנלחמת על הכבוד. האלופה של השנה שעברה רוצה לפחות את המקום השלישי. אמנם אין פה פודיום בטורניר, אבל בכל זאת מקום מכובד, מקום שלישי בטורניר לא קל, שקבוצות טובות, שחקנים טובים, הרבה מאוד תחרותיות. בסופו של דבר מכבי ראשון לציון היא השלישית, חברים שלו נתן במקום הרביעי, אבל את האמת, מה זה חשוב? העיקר הכיף, ההנאה וההשתתפות. אנחנו בשנה הזאת עשינו את שלנו, זה היה מעבר לציפיות ואני שמח על כך. בכלל, כל הקבוצה עשינו את כל המאמץ רק בשביל ישראל, ברק, כמובן שהוא המאמן שלנו, ונהנינו. לופט בגמר! קבוצה לא רעה, אבל אם נעבור כמו שאנחנו יודעים לשחק, אנחנו ננצח. אנחנו ננצח את זה, אנחנו לא מזלזלים בקאסה, הם אחלה קבוצה. אנחנו באים חזק, לא נוותר, אנחנו לוקחים את הגמר הזה. טוב, הגמר הזה הוא הסיפור של הצעירים, בוא נגיד הקבוצות שהביאו את הווטרנים, את החבר'ה בני ה-35 פלוס, כבר בחוץ. ואלה עם הרגליים הצעירות. הטורניר הזה אגב נמשך 3 ימים, צריך לומר, זה לא טורניר של יום, זה טורניר שמתפרס, צריך הרבה מאוד אנרגיה, כוח וסבלנות, והחבר'ה שהגיעו עד הלום מביאים את עצמם לגמר הטורניר קאזו דה ברזיל מול לופט, והמשחק הזה בלבד מתקיים על מגרש עליהם. בדיוק, רציתי להזכיר את זה שהמשחק הגמר מתקיים על 2 סלים, זה טיפה שונה, למרות שהגודל של המגרש הוא לא גודל הרגיל. זה כיף, כי אז טיפה יותר תנועה, ריצה, קצב משחק. גם הגמר מבחינת האורך שלו ארוך יותר, 16 דקות ולא 12, 8 דקות כל מחצית, אבל כמובן שגם פה בגלל שזה 3-3 ולא 5-5, כמובן שצריך פה כושר גופני, כי החבר'ה צריכים לטוס מצד לצד כל הזמן. מעבר לחצי מגרש היכולת לקחת או לקבל החלטה מהירה, פה יש לך טיפה יותר זמן, מצד שני יש לך הרבה יותר מקום לייצר, ובקצב המשחק הוא חשוב. משחק כזה צמוד מההתחלה, שתי הקבוצות שוות ברמתן, שתיהן עברו את טורניר טוב ויציב. אודי עובדיה, הבעלים של הלופט, בלחץ, הוא רוצה לזכות בטורניר הזה בפעם הראשונה, פעם חמישית שהלופט משתתפים. בכלל זה מסורת שיש מסעדות שלא מוותרות עליה. כל כך נהנה לראות את החבר'ה שלי משחקים, נהנים, נלחמים, קולים. אופיר מיארה עם כניסה נהדרת, כמה כישרון יש לבחור הזה, יש כל כך הרבה שחקנים טובים שבגיל נוער ניבאו להם גדולות ואיכשהו משהו השתבש להם בדרך, אבל אולי נהיו אלופי טורניר הסטריטבול של ראשון, זה גם טוב. מה, זה גם במה, אתה יודע, זה גם במה לשחקנים שלא מקבלים כל כך הרבה במה בעולם המקצועני. קאזו דה ברזיל עם ניצחון על חודו של סל, 24-22, הטורניר הזה נגמר בפוטו פיניש. איזה יופי של משחקים, כל כך צמוד, כל כך דרמטי. בסופו של דבר הלבנים הם אלו שחוגגים. עשיתם את זה בגדול? כן, באנו, נלחמנו, רצינו יותר, בגלל זה לקחנו. עשינו את זה בענק, באנו קטנים ויצאנו גדולים. רצינו את זה כל כך, ועשינו את זה, וכל הכבוד לנו. כאן אלוף גם טוב, האווירה, הרוח הספורטיבית, אבל רצינו לקחת את האליפות. הפסדנו, שנה הבאה נשפר. אתה רואה את הרצינות, דני, של החבר'ה, ואתה מבין כמה הטורניר הזה היה חשוב למי שהשתתף בו. כן, כל מי שמשתתף שם רוצה לנצח, וכמו שאמרנו מקודם, יותר מכל דבר זה כבוד. אוקיי, הניצחון פה, אתה יודע, מקבל כבוד. אור עידה, אופיר מיארה, עידן פז ורון שפירו, אלופי טורניר הסטריטבול לשנת 2014, נבחרת הקאזו דה ברזיל, וזה הזמן שלנו לסיים. ניפגש בעזרת השם בשנה הבאה, לא דני? יפה, אז עם הענפה הזו, אין אומנם זיקוקים, אבל הזיקוקים בלב של כולם.
עוד טורניר סטריטבול מסתיים לו בראשון לציון. כמו שאמרנו, להתראות בשנה הבאה.